נעבור לברך, טכניקה של הברך. אנחנו נעשה טכניקה מאוד פשוטה, נעימה, מאוד יעילה. כמו שאני אמרתי, יכול לפתור בעיות של כאבים כרוניים של הברך, וגם כן יכול מאוד לשפר את טווח תנועה. אנחנו גם כן נעשה את הטכניקה כדי לשלב את זה יחד עם הירך. אז בעצם, אז לפי המחקרים, יכול להיות 80%, אפילו 90% מבעיות של הברך, המקור, אם זה לא טראומטי, המקור זה מהירך או הגב. אז אנחנו תמיד שמים מישהו שיש לו כאבים בברך, אז צריך גם כן להתייחס לבעיות של הגב. L2 זה נותן את העצבוב של הברך ואת הירך, בגלל שזה גם כן מקרין, יש הקרנה של בעיות של ירך, זה מגיע, וגם כן את המנח ואת הזווית, אולי יש משהו שזה לא נותן את האפשרות, אבל זה גורם ביומכנית, זה עושה הרבה עומס על הברך. אם זה משהו טראומטי, אז אנחנו צריכים להתייחס לברך בעיקר, וגם כן אפשר את ההשלכות לכל הרקע. אנחנו רוצים קודם כל לבדוק את הטווח תנועה, אז מה שאנחנו עושים זה דומה שמה שאנחנו עושים את הירך, אבל אנחנו רוצים פשוט לעשות את זה בצורה כזאת. לא, אנחנו רוצים עם הירך אנחנו עושים את זה בצורה כזאת, או שאנחנו יכולים פשוט ככה. קודם כל לבקש ממנו לעשות, במיוחד אנחנו לא רוצים לקבל את זה ופתאום בום, זה מתחיל לגרום לכאבים נוראים. אז אנחנו מבקש שהוא יכול לכופף, ואני אגיד איי פה, אז אנחנו לא עוברים את ה-85 מעלות, אז כשאנחנו בודקים. אז אנחנו רואים שאיי הוא לא יכול יותר מזה, אז כשאנחנו רוצים לבדוק ואנחנו רוצים לטפל, לא עוברים. אז אנחנו נעשה את הטיפול, ואז לבקש שהוא יעשה את זה, שנראה אם יש איזשהו שיפור בטווח. אוקיי, אז כמו שאמרנו, אז אנחנו רוצים להגיע לראש של הפיבולה. זה הפתח כדי לשחרר את כל הברך. אז אנחנו רוצים פשוט להניח את הרגל כמו שאנחנו עשינו עם הירך. אז בגלל זה יהיה מאוד מאוד קל לעשות את הטיפול המשולב עם הברך וגם כן עם הירך. אז אם אנחנו רוצים פשוט להתרכז רק על הברך, מה שאנחנו נשים בדיוק כמו שעשינו עם הרגל שמאל, זה עם היד שמאל, אנחנו עם מתחת עד שמרגישים את הבליטה. מאוד קל להרגיש את הבליטה, ושם את האצבעות, זה גם כן מאוד שטחי. עושים את זה מתחת, מרגישים את הבליטה מהחלק החיצוני, אבל אנחנו לא רוצים להיות מהצד החיצוני, אנחנו רוצים להיות מתחת, מהצד האחורי. עם היד שנייה, אז אנחנו לא עושים את זה ככה או ככה. אנחנו רוצים שהאצבע כף יד יהיה על האזור החיצוני. זה נותן את הקונטרה של האצבעות. אז אנחנו עושים את זה, אנחנו מחזיקים את זה בצורה כזאת, ואז אנחנו מעבירים את זה לאמצע, ואז אנחנו מתחילים לפגוש את העצם. זה מאוד שטחי. ואז אנחנו מוסיפים את הסיבוב של הירך יחד עם ההימור הקרניאלי. אנחנו מותחים את הרצועות של הברך.